אומר את הדברים הבאים. הצ'חצ'חים הם במצודת זאב, הם בקושי שין גימלים. כאן, זאת אומרת אמש, נמצאים החיילים ומפקדי היחידות הקרביות. בוקר לא שמעתי את המילה שחשכים ולא ידעתי מה פירושה. אבל שימו, כאשר אותו, מה שמו, דודו טופז, אמר את האיוולת, את דברי ההבל ורעות הרוח שלו, כל הקהל שעמד אמש פה, העריע! עכשיו אני אספר לדודו טופז למי הוא התכוון. בני עדות המזרח שלנו היו לוחמים גיבורים גם במחתרת. פיינשטיין היה ממוצא אירופאי, איך קוראים לו אשכנזי? משה ברזני היה ספרדי מעיראק. בלילה, לאחר שנידונו למוות, והיו צריכים בבוקר להוליך אותם אל התלייה, והרב התעקש לומר שהוא יבוא להוביל אותם, והם לא רצו לפגוע ברב, הם לקחו בין ליבותיהם רימון יד, לחצו! אשכנזי, עיראקי,